אנחנו החברה הגדולה ביותר בארץ לייצור עדשות מגע. אנחנו מייצאים מעל ל-50% מהתוצרת שלנו ל-45 מדינות בעולם. אנחנו מייצרים, ולמחרת או באותו לילה העדשות נמצאות כבר ביבשת אחרת. אנחנו בין המפעלים היותר גדולים בעולם בתחום שלנו של עדשות מגע מיוחדות, ושם אנחנו רוצים להיות. המערכת הקודמת שהייתה לנו, הנחנו שהגיעה לסוף דרכה. אנחנו יודעים שמערכת ERP לא נקנית לתקופה של שנתיים שלוש. החלטנו ללכת עם מייקרוסופט מכמה סיבות. חשוב לנו לעבוד עם חברה שיהיה לנו את הביטחון המלא, שנדע שלאורך כל תקופת השימוש במערכת היא תהיה עדיין שם. אנחנו למעשה ביקשנו וקיבלנו חבילה שמקיפה את כל האספקטים של המפעל. בגלל העושר של המערכת ובגלל ריבוי המודולים שלה, גם ההתאמות שנדרשות מאיתנו יחסית הן לא רבות. למעשה מנהל ה-IT שלנו יהיה מסוגל להמשיך ולפתח בעצמו מודולים נוספים. תוכנת ה-ERP היא לא שונה בדרך ההפעלה שלה מתוכנות אחרות של מייקרוסופט שאנשים שלנו מכירים, שאנחנו למעשה כולנו מכירים. אפשר לסכם את זה בשתי מילים, שליטה ובקרה. יש אפשרות לקבל הרבה מאוד דוחות, הרבה מאוד ניתוחים. אפשר לאסוף נתונים בקלות, אפשר לנתח נתונים בקלות, ולי כמנהל, מטבע הדברים, הנקודה הזאת מאוד מאוד חשובה. אנחנו בטוחים שהמערכת הזאת תספק לנו את כל הפתרונות שאנחנו זקוקים להם, גם עכשיו וגם בעתיד.